הנהג שהוקה הוא מאזן שוויקי. הרקע לאירוע, לפני כמה ימים פגש שוויקי ברכבו האישי של השוטר במסעית שלו. תיעוד התקרית האלימה התפשט ברשתות החברתיות וגרר תגובות נזעמות מימין ומשמאל. במחלקה לחקירות שוטרים פתחו בחקירת האירוע ומיהרו להוציא את השוטר לחופשה כפויה. נתן לי ראש ככה בו, يعني, כאילו אני נסיתי לרדים. אמר לי, תרד, יא בן זונה. איך אני ירדתי? תחיל מכות, מכות, מכות. אמר לי, אז מה אתה רוצה? אני דבקתי אוטו, אני לא הרגתי בן אדם. השוטר הזה לא צריך רק להיות מושעה, הוא צריך להיעצר, הוא צריך להיות מאחורי סורג ובריח. אלה תמונות קשות, אלו תמונות שפוגעות במשטרה ופוגעות בכל הארגון. אבל הסיפור הזה לא נגמר כאן. יוסי אלי מספר שכשהאזרח אוריאל עוזרי ראה את הסרטון, הוא זיהה את השוטר המכה. לדבריו, לפני 4 שנים אותו שוטר ממש תקף גם אותו בנסיבות דומות. באותו יום נסע עוזרי בדרך בגין שהיא בירושלים וניסה להשתלב בתנועה. בשלב מסוים רכב משטרה נסע מאחוריו וסימן לו לעצור. הוא הזדנב אחריי בצורה הכי ברוטליות שיש, והוא הכניס לי את האקדח מכה בתוך הפרצוף עם האקדח. הוא נתן לי, הוא הוציא את האקדח, דרך אותו, נתן לי מכה בפרצוף עם האקדח, החזיר את האקדח והתחיל להתגרף עליי. היום אני ראיתי את הסרטון, והסרטון עוד הוא טוב לעומת מה שאני קיבלתי. למחרת הגיש עוזרי תלונה במחלקה לחקירות שוטרים במח"ש, אבל בניגוד לאירוע הבוקר, אז לא היה לו כל תיעוד של האלימות. אחרי בדיקה החליטו במח"ש לסגור את התיק. 3 שנים אחרי התקרית הוגש דווקא נגד עוזרי כתב אישום על תקיפת שוטר. ממח"ש נמסר התיק נסגר לאחר שלא נמצאו ראיות מספיקות לבסס את האשמה. בעקבות הראיות שנאספו בתיק הנוכחי תישקל פתיחת התיק הקודם לצורך חידוש חקירה. סרטון של